ירושלים, עיר שבתי צולח במדרחוב מרגיש כמו קיבוץ בלילות, אלף תרבויות וכל אחד יש שח ערבים בסדר, חרדים בחדר וכולם פה קולטים את אלוהים אחרי תל ירושלים לחמה ליום ליום תל אביב נצטה עם חייר הם עזרו, התקרבו לבוא לשמיים
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 6
One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Seven. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Six. One. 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 Two. Three. שלוש שנים לקח לי לקבל את ההחלטה.